אנחנו בדרך אל ארמון השלום בהאג. יובל, היי. אנחנו עכשיו בהאג. אני חושב שאנחנו יכולות להוריד, יפסיק הגשם. כאן כנראה איזושהי הפגנה או משהו. איזה מבנה. Yeah, you know, the biggest number of closest friends that I have are actually from. אתם רואות איך הוא בודק כל רכב שנכנס? בגלל שזה מקום כל כך רגיש. אז הם בודקים לראות שאין שום דבר מתחת לרכב, מטען חבלה או משהו. את לא תפסת אותי, נכון? בגד של שופט. רגע, תעמדו כאן ליד הזה. תסתכלו איזה שער מדהים. תסתכלו, יש כאן את המילים שלום בכל השפות. חפשו את המילה שלום בעברית. מצאת שלום בעברית? נראה? נכון? מצאתם שלום בעברית. שלום. תעמדו.